הסיטואציה הזאת שאתה חוזר הביתה ופתאום יש עבודות של מעץ בכביש? אין, או הנה בבקשה, תודה רבה לך. אתה יוצא לך פתאום יוצאים עם הקונוסים האלה, הפועלים כאילו במופע קברט. שמת קונוס ואתה מתחיל לקלל, למה לא עקפתי את ההוא לפניי? למה לא יצאתי חמש דקות? איך נתקעתי? איך? למה עכשיו? תמיד יש לנו בגלל, למה עכשיו? כאילו הפועל אומר לך, סליחה, באמת מצטער. בוא נפתח יומנים לתאם פעם הבאה. עכשיו אתה תקוע שם בפקק עצבני, ואז מתחיל, יש את הרעש הזה של הגנרטור. יודעים על מה אני מדבר? יש כזה גנרטור שהם עובדים איתו דרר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 ר
אתה מת, נכנע, כאילו הזפת אמורה למסטל אותך, ככה לא תשים לב שאתה תקוע. שעות פקק, כל הכביש חסום, אתה אומר, בטח מה עשו, בטח בנו נתיב, נכון? ואז אתה נוסע, סוף סוף פתחו, אתה מתקרב ורואה מה עשו, אתה רואה בן אדם עם טיפקס צובע קו על הכביש. כל זה, סגרו את הכביש.